חזרנו. זה הסיפור של מי שהייתה כנראה המרגלת המפורסמת ביותר שפעלה בשירות המוסד הישראלי. האישה שיאסר ערפאת בעצמו שלח חוליית חיסול כדי לנסות ולהרוג אותה. היא הצליחה לעלות על עקבותיהם של בכירי ארגון ספטמבר השחור שביצעו את טבח הספורטאים באולימפיאדת מינכן ולחסל אותם אחד אחרי השני. בשלב מסוים לא היה כמעט ארגון ביון מערבי שלא ניסה לעלות על עקבותיה. והיא נלכדה בסופו של דבר בנורווגיה, אבל גם שם הצליחה איכשהו לחמוק מהעונש הכבד שהוטל עליה. בימים אלה יוצא לאור ספר חדש שכתב אודותיה הסופר רם אורן, ולרגל פרסום הספר יצא רוני דניאל שלנו למסע בעקבות פרשת חייה ומותה של סוכנת המוסד סילביה רפאל. בסוף המסע אחרי סילביה? ותחילתו של המסע לאחור. מכאן הלכתי אחורה. בהלוויה, כשנפרדתי מהנאוס בעלה, לחץ את ידי ואמר לי, אני מקווה שוואן דיי מישהו יכתוב עליה ספר. ואני חשבתי שהוא פונה אליי פנייה ישירה. לפחות כך רציתי לחשוב. ומהלוויה הזאת, בהפסקה של שנים, יצאתי למסע הזה, שכרוך ב-300 עמודים. המוסד גייס והכשיר את אנשיו בשנות ה-60 בתוך הרחובות האלה, בדירות קטנות, במגרשים עזובים, חלק מן החיים, וקשר אותם מיד בקשר של שתיקה. סילביה רפאל לא ידעה את כל אלה. היא עלתה לארץ ממניעים ציוניים, צעירה דרום אפריקנית, שבאה לראות ונשארה, ומפגש אחד בבית קפה תל אביבי, שינה לחלוטין את מסלול חייה של המורה לאנגלית מבית ספר בחולון. מוטי כפיר מוותיקי המוסד מוביל אותנו בשבילי גיוסה של סילביה רפאל למוסד. כאן היה פעם קפה הרלי התל אביבי, היום משהו אחר. זה היה מפגש ראשון מני רבים, שנשאר טרי גם אחרי למעלה מ-40 שנה. ושואלת אותי, מה אתה רוצה להציע לי? אני סיפרתי לה סיפור שהוא מתחכך. חברה ממשלתית שיש לה סניפים בחוץ לארץ, ואני מייצג אותם לצורך השיחה, מחפשת מועמדות שיודעות אנגלית, שיודעות את העולם, ונראה לנו לפי ההמלצות שקיבלנו. מי אם לאיצי שואלת? אמרתי, זה אנחנו לא יכולים להגיד לך. אנחנו קודם נעביר אותך סדרה של בדיקות ומבדקים ואבחונים. והיה, אם התוצאה תהיה חיובית, אזי נאמר לך יותר מה שאמרתי לך. והיא בעצם כבר השתלבה בקונספירציה. היא הבינה כנראה. אני חושב. סילביה לא נופלת ברשת. היא רצה לקראתה מתוך התלהבות רבה. ומוטי עכשיו מוביל אותנו אל מה שהיה פעם בית ספר ברחוב אלנבי. זה מין בית ספר כזה שאף תלמיד לא נכנס בשעריו, אלא רק המדריכים של המוסד. בדירה עם התקרה הגבוהה ועם שלושת החדרים המאוד לא מודרניים, יש לנו חדר. וזכות לשירותים, וזכות לתה במטבח. ושם מתמקם לו בית הספר לריגול וחבלה, או בית הספר למבצעים מיוחדים. בית ספר בלי התלמידים. ואפילו בלי כיסאות כאלו של תלמידים. מתוך העיר, בתוך שטף החיים של תל אביב ורחוב אלנבי. לקיים פעילות חשאית מוצלחת, זה לקיים אותה מתוך שגרה אל תוך שגרה. סילביה עוברת את מבחני הכניסה וכבר מדביקים לה שם אחר. כאן דמותה של סילביה מדרום אפריקה, המורה לאנגלית מחולון, הדמות הזו כבר נעלמת. לסילביה בשלב הזה כבר יש שם אחר? אילנה. זה היה שמה. נכון, ולמוטי גם יש שם. והיא יודעת שגדי זה לא שמי אמיתי.
האימונים המעשיים כוונו בתחילה בעיקר לפעולות חבלה במדינות ערב. זו הייתה הכשרת היסוד. היא צריכה להכין לעצמה את התוכנית, היא צריכה להכין לעצמה את סיפור הכיסוי, היא צריכה להכין לעצמה דרכי נסיגה. סילביה נדרשת להכין מטעני חבלה, להטמין אותם ולהפעיל, וזה קורה בחוף הצוג של תל אביב היום, ולהכניס מטען חבלה דרך בור שופכין כזה לתוך תחנת כוח, ועוד משהו שקושר אותה יותר לפעילות חשאית. יוצאת, למשל, לירושלים בדרכון אחר, בסיפור כיסוי אחר, ובבית מלון, ומבלה שבועיים שלושה, שם מתרחשים הרבה אירועים, בין השאר גם מעצר וחקירה. בשבילה זה הפתעה, בשבילנו זה הכנה. מעצר וחקירה שלה? כן. היא עומדת בחקירה, היא? עומדת לחלוטין. היא תעמוד בחקירות גם בהמשך הדרך. גם בלילה אמר היא עמדה בחקירה. Speaking to you live at this moment from ABC headquarters, Munich, West Germany. The Olympics of Serenity have become the one thing the Germans didn't want them to be, the Olympics of Terror. ואז ב-1972 נפל דבר. סילביה, שאומנה לפעול במדינות ערב, הופנתה כמו רבים אחרים מחבריה במוסד למשימת המרדף אחרי רוצחי ספורטאי ישראל במינכן, משימה שהפכה מרכזית למוסד. החובה להילחם עד חורמה בארגוני הטרור האנטי-ישראלי היא חובתנו הטבעית. היא הייתה חלק מהחבורה שרדפה את רוצחי מינכן. והיא הייתה במבצעים מגוונים בארצות יעד. ארצות יעד, ארצות אויב. שלושה חודשים